הקדוש ברוך הוא ברא את האישה מדברת ומדברת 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 ומדברת. יש לי רק 5 אצבעות, מדברת. אוהו כמה היא מדברת. אישה אחת, אחד אומר לי כבוד הרב, אשתי, כשהיא מרימה את הטלפון בבית אני שעה הולך לנוח. יום אחד באתי לנוח, שעה אחרי 40 דקות נתקע. אמרתי לו, מה קרה? אמרה לי, היה טעות. טעות? 40 דקות טעות? רב אחד הביא אותו לבית כנסת. אמרו לו, כבוד הרב, תן דרשה עד ערבית. אמר, אין לי שיניים. אמרו לו, רק רבע שעה, אין לי שיניים. טוב, לך תביא את השיניים. הלך הביתה, הביא את השיניים, דיבר 3 שעות. 3 שעות דיבר. אמרו לו, כבוד הרב, תפילת ערבית כבר. התברר שהוא לקח את השיניים של אשתו. דיבר 3 שעות, אישה מדברת. וברוך השם שהיא מדברת. אם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את האישה מדברת, הילדים שלנו לא היו גודלים. תן לגבר לגדל ילד, יצא אילם ככה. אישה, הקדוש ברוך הוא ברא אותה מדברת. היא מדברת איתו עוד תינוק. כמה זמן גבר משחק עם ילד? קו קו קו, קו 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 קו. מריח איזה ריח, קחי תשחקי איתו את. זהו, עד כאן תחום שבת. איך גבר לוקח ילד מעלול לעגלה? מעלול לעגלה, נפל או נפל, מה זה חשוב? אישה עושה מזה סיפור. ועכשיו ניקח אותך מהעלול כפרה שלי, מכוער שלי, שמנמן דובון, ונשים אותך בעגלה. אמא לא הולכת, אבא הלך לעבודה, יחזור בערב. גם אם הוא לא יחזור זה לא נורא. דברת איתו, משמחת אותו. גם אם הוא צמח, הוא יתעורר מהדיבורים שלה. זה טוב שהיא מדברת. זה דבר מדהים. רק גבר חייב לדעת איך לנצל את הדיבורים של אשתו כדי לעשות שלום בית אמיתי. ואתה יכול דרך הדיבורים של אשתך, דרך זה שהיא מדברת, לנצל את ההזדמנות הזאת ולעשות שלום בית אמיתי. כלום. לא תגיד שאני דורש ממך מאמץ. שום דבר כמעט. תגידו את האמת רבותיי. כשגבר מגיע הביתה, האם הוא רוצה להיזכר בכל מה שעבר עליו היום, או שהוא רוצה לשכוח את כל מה שעבר עליו היום? כולם מודים שהוא רוצה לשכוח את כל מה שעבר עליו היום. אישה עומדת מולו, האם היא רוצה לשכוח את כל מה שעבר עליה היום, או שהיא רוצה להיזכר בכל מה שעבר עליה היום, מהבוקר שאמא שלך התקשרה ואחותך הוסיפה? רוצה לספר הכל? נו, תעשה לי שלום בית עכשיו, נראה אותך. זה רוצה לשכוח מהכל, והיא רוצה להיזכר בכל. איך יהיה שלום בית? ובכן, רבותיי, הדבר מדהים. אם בן אדם מסתכל על חיי הנישואים שלו טיפה בצורה חיובית ונכונה, הוא יכול לקחת את כל הדיבורים של אשתו ולנצל אותם לשלום בית האמיתי שלו. דוגמה, אצלך מדברת. אישה שונאת 3 דברים. א', שבעלה עייף. היא אומרת לה, אתה שומע, והוא אומר לה, כולי אוזן, חוץ מהאוזן, כולי אוזן. ואז אומרת לו, אז מה המילים האחרונות שאמרתי? הוא אומר לה, מה המילים האחרונות שאמרתי? זה מה ששמעתי. ודבר שני, אישה שונאת, כשהיא מדברת איתך בהתלהבות, אתה עונה לה, בסדר, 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 זה כמו שאתה אומר לה, סתמי, סתמי, תסתמי כבר. ועוד דבר היא שונאת, כשהיא כבר מדברת, ואתה מקשיב לה, אל תפתור לה בעיות. גברים אוהבים לפתור בעיות. היא אומרת לו, אל תשאל, לא נחתי היום, חבל שלא נחת. אני מתמוטטת מהעבודה הזאת, אל תעבדי יותר, אף אחד לא אמר לך. לא הצלצלתי לאמא שלי, התקשרי שבוע הבא, תאמיני לי, לא יקרה לה כלום. היא לא רוצה פתרונות. וגבר נותן פתרונות כי הוא חכם גדול. למה? מה הוא אומר? בסוף היא תגיד לי, מי אשם בכל זה? אתה. לכן אני פותר שלא יהיה הצטברויות. וגבר לא יודע, אשתך מדברת, היא לא רוצה ויזה, היא לא רוצה 4x4, היא לא רוצה כסף. היא רוצה רק דבר אחד, תקשיב לי מההתחלה ועד הסוף. אל תוציא מילים, לא מאמץ, רק התעניינות. התעניינות. היא מדברת, פשש, מה את אומרת? זהו, זה מספיק לה. קנית אותה. חז"ל אומרים את זה בשתי מילים. אישה נקנית בפרוטה. כשאישה מפרטת את הדברים שלה ועושה את זה בצורה מפורטת ואתה שומע אותה, קנית אותה. זה ניסיון שאני עושה.